מה הרכב הכי מגניב שנסעת עליו או עשו לך עליו סיבוב? נסעתי על הונדה סיביק האצ'בק 99 עם 700 כוח סוס. רכב נחמד. נסעתי על פרארי רומא, פרארי F8 ועוד הרבה רכבים. ועל מה עשו לך סיבוב שלא יצא לך לנהוג עליו? וואו, אבנטדור אמן. אין יותר מזה. אם הייתי נותן לך רכב אחד לכל החיים, שהוא יהיה גם הדיילי שלך וגם הרכב מסלול, מה היית בוחר? M2 דור ראשון צבע כחול כמו שיש עכשיו במסלול. ומה רכב החלומות שלך? M2 דור ראשון כמו שיש עכשיו במסלול. תודה רבה עדן. מה רכב החלומות שלך? אני חושב 812 קומפטיציונר. מה הרכב הכי יפה לדעתך שייצרו אי פעם? לדעתי המקלרן החדשה שהגיעה לישראל לא מזמן, המנסורי. אמרת שאתה רוצה פרארי כשתהיה גדול. אם היית יכול לבחור רכב אחד לכל החיים, שזה יהיה גם הדיילי שלך, גם הרכב מסלול שלך, איזה רכב היית לוקח? אז RS6. RS6, הילד רוצה RS6.